מה שלומך, דביר? בסדר. זה אמיר, מי שדיבר איתך קודם. כן, אמיר. אז רק תגיד לי מה אתה עושה עבודה. אתה תלמיד תיכון? אני תלמיד בכיתה י"א במגמת תקשורת וניו מדיה, אוקיי, מקרמיאל, בבית ספר אות כרמים, ואני עושה עבודה על כל הקטע הזה האם לצחוק על השואה, איך לוקחים את זה הלאה. אז קוראים לכתבה שלי איך ניקח את זה הלאה, בצחוק או ברצינות. אוקיי. כי חיפשתי מחקרים וכל פעם, כאילו מ-2018 עד עכשיו, וקיבלתי את כל מה שקרה עם מרים אינדיג ובארץ נהדרת בפייסבוק ראיתי, וזה עניין אותי, אז קראתי יותר. אני דביר אינדיג, בן 43, נשוי +5, גר באורנית. אני עוסק כבר לא בתחום של הקפסולות מלון. העסק שלי זה חברת בריקסטון, חברה של חדרי כספות, רשת של חדרי כספות אישיים. יש לנו 2 מתחמים בתל אביב ובירושלים, והשלישי בדרך. סבתא שלי, זה שאתה רוצה לדבר עליה, היא מרים אינדיג, עלתה, אני חושב, ב-1958, עם 2 ילדים, דוב ומשה. דוב נהרג במלחמת יום כיפור, עליו נכתב הספר מכתבים נטליה, שבהוצאת ידיעות אחרונות, בתיאום כוונות של הרב סבתו, ומשה אינדיג זה היה אבא שלי שנפטר לפני 2 מרים הייתה, סבתא שלי מרים, היא הצליחה לחמוק מהשואה בתעודת זהות מזויפת שהמחתרת או הפרטיזנים נתנו לה, אסרו אותה וקלעו אותה באיזושהי תקופה. היא בגדול הייתה בעיירה ליד בטרנסילבניה, היא הייתה דוברת הונגרית, הם היו הונגרים, באזור שהיום הוא רומניה, אבל אז הוא היה הונגריה. היא הצליחה לחמוק מהנאצים, זה שהיא הייתה כנערה צעירה, הייתה לה מאחזות לא יהודית, אז עם תעודת זהות מזויפת הצליחה איכשהו להתחמק, אבל כשקלעו אותה בכלא אז חשבו שהיא פרובוקטורית או פרטיזנית ולא ידעו שהיא יהודית, ולפי טענתה הייתה באותה תקופה בכלא ביחד עם חנה סנש. שחנה סנש שהגיעה מהארץ ולהילחם בנאצים, אז עצרו את הנאצים, אז היא הייתה ביתה לידה או ראתה אותה בתקופה הזאת שהייתה בכלא. אבל איכשהו שחררו אותם והיא שרדה את השואה, אבל הם שרדו 5 אחים, היא עוד 3, כלומר אח אחד והיא ועוד 3 אחיות, אבל ההורים שלה ועוד 2 אחים נרצחו בשואה. יש לי עוד שאלה, מה דעתך על ההומור בהקשר של השואה ובכלל של ניצולי השואה בפרט? הכוונה כאילו, איך אתה חושב על ההומור שמתייחסים אליהם, צוחקים עליהם? טוב, תראה, אני בסך הכל אני אוהב הומור, ואני לרוב אני חושב שעד גבול מסוים כדאי וצריך שתהיה סאטירה בארץ ולצחוק על כמעט כל דבר שאפשר. זה באמת אירוע מאוד מאוד טראומטי בהיסטוריה של העם היהודי, אולי האירוע הכי טראומטי שהיה לעם היהודי בהיסטוריה. הצחוק, הסאטירה לגבי הנושא הזה, הם מזנים קצת ומוזילים את העניין הזה של זיכרון השואה. על אחת כמה וכמה שעדיין ניצולים חיים בינינו. סבתא שלי שראתה את זה בטלוויזיה היא מאוד מאוד התחלחלה, וזה מאוד מאוד ערער אותה. לא הבינה איך עושים צחוק בטלוויזיה מזכר השואה. אני כבר לא זוכר כל כך את המערכון של ארץ נהדרת, על מה הוא היה. יש לך אותו את המערכון? את המערכון, את האמת אני חיפשתי, אני גם לא מצאתי אותו, כנראה הורידו אותו. יכול להיות שהורידו אותו באיזושהי תקופה. עכשיו, ראיתי איזה כתבה שעשית עם איזה, מישהו מהחדשות, אני לא זוכר אבל מי זה היה, התראיינת ודיברת על כמה דברים, ורציתי לשאול כאילו, אם אתה זוכר לפחות, על התגובות שהפרק קיבל, כי אחרי זה עם כל הסערה מה שקרה, הוא קיבל הרבה תגובות. תגובות היו, שוב, אתה יודע, עצם זה שהראיינו את סבתא שלי, לא ראיינו את סבתא שלי, סבתא שלי התקשרה, אני חושב שמי שהיה שר התקשורת אז איוב קרא. נכון. ואז הקליטו אותה, מדבר איתו בטלפון, ושהיא כל כך נסערת, ואומרת איך עושים מזה צחוק, והעליתי את זה בפייסבוק, אני חושב, ואז הצינור, לאחד מהתוכניות האלה עניין אותם. כלומר, עצם זה שראיינו את התגובה שלי ושלה לגבי הסרטון, זה אומר לך שהתודעה בציבור לא הייתה נוחה עם המערכון הזה של ארץ נהדרת. כלומר, היו המון בארץ דעתי שלקחו, חשבו שהם לארץ נהדרת לקחו צעד אחד רחוק מדי. אוקיי, תודה. ויש לי עוד שאלה אחת אחרונה. לא, עוד 2 אפילו. האם הומור על השואה בכללי הוא פוגע בך רגשית? הרי אתה נכד של ניצולת שואה, אתה יודע, זה מגיע איכשהו באופן אישי
אמרתי לך בתחילת דבריי, אני אוהב הומור, אני חושב שסאטירה באופן כללי זה דבר נכון, אני לא יכול להגיד לך שאתה יודע, אם מישהו עכשיו בשיחת חברים בסלון תקרא איזה בדיחת שואה שחורה קטנה, זה נורא והיום וצריך לסלק אותו עכשיו מהחברה. לא נגזים, אבל אני חושב ארץ נהדרת, פריים טיים, מערכון שלם שלועג או מכחיך את השואה, אני חושב שזה כבר עניין, זה צעד אחד רחוק מדי. הכל עניין של מידה. יכול להיות שעוד 100 שנה, אז המידה תהיה אחרת, וההתמודדות והיכולת שלנו לקבל סאטירה או הכחכה של עניין השואה תהיה שונה. אבל כיום אני חושב, בייחוד שעדיין ניצולי שואה חיים קיימים בינינו, זה אנשים מבוגרים, שהחוש הומור שלהם הוא לא בדיוק החוש הומור של הממוצע של ממוצע הגילאים כאן בארץ. אז אני חושב שכן היה ראוי לפחות ב-10-20 שנה הקרובות, שמערכון כזה לא יצא. כלומר, אתה יודע, לפחות לא כל עוד שחיים ניצולי שואה בינינו. הכל עניין של פרופורציה ומידתיות בסופו של דבר. אי אפשר להגיד שאי אפשר לצחוק בכלל, גם ברמה של שיחת סלון, בדיחה שחורה, אבל אתה יודע, הקיצוניות שארץ נהדרת לקחה אותה, זה היה צעד אחד מרחוק מדי, ולכן קמה המולה ציבורית באותה תקופה על המערכון הזה. אוקיי, בסדר גמור. אני אשאל אותך שאלה ממש אחרונה לסיכום. אתה רואה מאז המקרה שקרה שינוי, אפילו את השינוי הכי קטן שאתה שמת לב שכאילו הפסיקו אפילו, כמו שאמרת, להעלות דברים בנושא הזה וצחוק על זה יותר בקרב החברים שלך או בקרב של הסובבים לך? לא, בסובבים שלי לא, אבל העובדה היא שארץ נהדרת זה היה לפני כמה שנים, אתה זוכר, אתה ראית את זה? זה היה בסביבות נראה לי 2018, אני מאמין. כן, 2018. יפה, אז עברו 5 שנים, ולדעתי לפחות 4 אם לא 5 ימי שואה, וזה לא חזר על עצמו. אני לא זוכר שהיה עוד מערכון, בוודאי לא בארץ נהדרת, אבל אני גם לא זוכר משהו בתוכנית סאטירה אחרת שצחקו על השואה. אני חושב שהתגובות של הציבור לאותו מערכון, למרות שאם אני לא טועה, אז ארץ נהדרת, או מישהו מארץ נהדרת הגיב, כאילו, מה הסיפור, מה אתם עושים איזה עניין, כאילו, ניסו בהתחלה כזה להדוף את התגובה, את הביקורת בצורה של כאילו, מה אפשר לחשוב מה אתם עושים סיפור, אבל העובדה היא שארץ נהדרת לא עשתה מערכון נוסף על השואה מאז, או הכיחה את השואה. ברמה האישית מהסובבים שלי, אני לא חושב שיש איזה שינוי, כי אתה יודע, בסופו של דבר, אנשים שמסתובבים איתם, פחות אותם אנשים, זה לא שיושבים בבית ועושים בדיחות השואה בשוטף. אני חושב שארץ נהדרת למדה את הלקח שלה, לפחות בשנים האחרונות מאז. אוקיי, תודה רבה לך דביר. בבקשה, בהצלחה.